שלושת השבועות, סיפור לשבת קודש, שמתחילה תשעת הימים כבר, אנחנו רוצים מקדש. מקדש חרב בגלל שנאת חינם, אז נספר סיפור על אהבה. לא יודעים, אהבת חינם, ואולי שמעתם אותו ממני, אבל אינו דומה שומע סיפור מאה ואחת פעמים, שומע סיפור מאה פעמים, אוקיי? אז המעשה שהיה כך באמת היה. רב צבי שוורץ היה חסיד מונקאץ', מונקאץ', עליה רומניה, גבול אוקראינה, כולי, ושרד את השואה, אבל רק הוא שרד את השואה. לא אבא, לא אמא, לא משפחה, נותק מהחצר, מהרבה שלו, הוא לא ידע אם הרבה שלו בחיים או לא בחיים. המונקאץ' הרבה נפטר שנתיים לפני השואה, וחתונו החליף אותו. ובשנת תש"ו, ב-1946, הוא הגיע לניו יורק, לובבה, כן? ושם הוא חיפש, רוצה להשתדר, הגיע לפרקו, מחפש אישה, מבית חסידי, ומצא מי שנפגשו ורצו לסגור, כן, אין הורים, אין אותה לסגור, אין ואין לסגור את התנועים, את הוורות, אבל הוא חוסיד, וחוסיד לא יכול לסגור וורות בלי ברכה מהרבה, אבל אין רבה. אז הוא נזכר שהלובביץ' הרבה, רבי יוסף יצחק שניאורסון, רבי מלובביץ', היה בקשרים מאוד טובים עם המונקאץ' הרבה, עם הרבה שלו במונקאץ', לפני השואה. אז הוא ניגש לסבל סמטה בברוקלין, ונכנס ליחידות, אמר לו, רבנו, אני מונקאץ' חסיד, ועכשיו הוא אומר, צריך להתחתן, אומר לו, ומה היה? מצאתי אין ובאין ואין, רוצה להתחתן, אבל בלי ברכה מרבי, אני לא יכול. אומר לו, מה השם? אומר לו, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, אישה נהדרת, התחתנו. בואו להם לקניין, יש לי מבניין, מעריף להם הרבה ברכות, מעריף עליהם, כמו שנקרא, מעריף עליהם ברכות, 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 הוא מבסוט, אומר לו, אבל רבי, זה לא עובד ככה. אבל מה, תתחתן איתה? אומר לו, לא, רבי, רבי, רבי. ומונקאץ', הרבי לא רק אומר, מזל טוב, וזה הגזון. כן, הוא אומר, רגע, איפה תגורו, מה תפרנסו, כאילו, מה אתה חושב? אבל, ראי צריך, זה לא שאלות בשבילי. זה תשאל את החתן שלי, הרמש, איך קראו לו הרב מנדל שניאורסון. הוא אחראי על המרכז לענייני חינוך בחב"ד, והוא במרתף שיושב בסמת, תיגש למטה, תראה, תגיד לו שאני שלחתי אותך. תשאל אותו, זה שאלות בשבילו, לא בשבילי. טוב, אז הוא יורד למטה במרתפת מסמתים. עוסק בדלת, הרמש, הרב מנדל שניאורסון, זקן שחור, פותח לו, זמן שהוא עוסק באותן ספרים של החסידות. אומר לו, שלום הרמש, חוץ משוורץ, והתארסתי הרגע, הייתי אצל השובר, הרייץ, אמר לי להתחתן, אמר לו, מזל טוב, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר לו, לא. הרייץ אמר שיש שאלות שרק אתה יכול לענות. טוב, בוא נשאל, ומה השאלות? הוא אומר, תתן לו במונקאץ', הרבי אומר מזל טוב, אבל החבר אומר, רגע, איפה תגורו, מה תפרנסו? אז אני שואל אותך, רבנו, רמש, איפה נגורו, מה נדחה, איפה נגורו, ומה התפרנס? הוא אומר, מה זאת אומרת, מה השאלה? ברור, תיסע לברזיל. הוא אומר לו, מה? מה מדברים שם? אומר לו, הרמש, הרבי, לימים הרבי מלובביץ', אני חושב פורטוגזית, אבל תבדוק. הוא אומר, אבל אני לא יודע פורטוגזית. תלמד. אבל מה זה ברזיל? מה? אתה ניצול שואה. אתה לא היחיד. כמוך יש מאות ואלפים. ואני מעריך, כך אומר הרמש, הרבי אב, שהיה חתן, אני מעריך שהרבה יהודים ניצולי שואה כמוך לא ירצו לבולר את ישראל. יש שם מלחמות. אז הם ילכו לדרום אמריקה, דרום אמריקה, כן? ובדרום אמריקה אין מלחמות. אז תגיע עכשיו ראשון, ברזיל שקרית סאו פאולו, עיר גדולה, תגיע לשם חיל חלוץ, תקים שם בית כנסת ומקווה ובית ספר, ותהיה אחר כל החינוך היהודי של כל ניצולי השואה, יהיה להם כתובת לכל עניין יהודי. וזה השליחות שלך. הרב שוורץ, בחור בן 20 וקצת, הרבי אמר, החתן של הרבי אמר, עושים, הוא התחתן איתה, והם נסעו לסאו פאולו אחרי השבע ברכות, ולמדו פורטוגזית. אבל היה לו תנאי עם הרמש, עם הרב מנדל שניאורסון. כל שאלה אתה עונה לי. היה שולח מכתבים לימים, עבור 4 שנים, 5 שנים, הרמש נהיה כבוד קדושת הרבי נסידורנו, זכותו מגינה עלינו. זכרית הגושה לברכה. והרב שוורץ הקים בעצם את הבית חב"ד הראשון, לפני שם זה בית חב"ד בכלל, לפני שם של שטוח, בנה שם מקווה ובית כנסת ותלמוד תורה וגן ובית ספר ו... היה שם אחר כל החינוך. קופץ איתכם. 23 שנים קדימה, תשכ"ט, 1969, הרב שוורץ מעביר שיעור לילדי בר מצווה לקרוא בתורה, והוא שם לב שאחד הילדים לא מרוכז, לא מקשיב, אומר לו, הרשל, בוא אולי שנייה אחרי השיעור. הרשל מגיע ומתחיל לבכות, אומר לו, האמת היא, ביקשו שאני אדבר אחרי השיעור, אתה חייב לבוא אלינו הביתה. טוב, הרב שוורץ מגיע הביתה, הוא רואה שם את ההורים של הרשל, ברוכים, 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 מה קרה? ולשמחה, מה זה עושה? מה אתם ברוכים? הוא אומר, הבת, יהודית,
הבת הגדולה. היא תרסה, מה זה טוב? לא, עם האבין לחיי, שוורט לחיי, עם אחד הברזילאים הקתולים. גיי ועד, קוראים לה יהודית, מתחתנת עם גוי. אמרו לו, שוורט, תדבר איתה, משכנע אותה, אתה הרב של הקהילה, אולי תקשיב לך. טוב, קובע את הפגישה, קובע המשרד שלו, אומר לה, יהודית, קוראים לך יהודית, על שם הסבתא שנרצחה באושוויץ. איך את מתחתנת עם נוצרי? והיא לא מקשיבה לו, אני מאוהבת בו, והוא בא לה ברכות, בא באגרסיביות, מציע כסף וזה, הם טועים, שום כלום. היא לא מוכנה. היא אומרה לה, את חייבת, חייבת לה, לא מוכנה, אתה יודעת מה יש לי היום? חכי לי שבוע, תעצרי הכל! תעצרי הכל! שבוע, תני לי שבוע, עוד שבוע אני אפגש, ואם אני לא אשכנע אותך אז, תעשי מה שאתה רוצה, תני לי שבוע. אז לא, אין בעיה, אבל, מהי כפול? אני אמרו עם נגד, אם אני לא משתכנעת, אז אתה בא לך תמונה שלי, ברכה שבית על נפייה. סגרנו? סגרנו. מה התוכנית? ישר מרים טלפון למזכירות של הרבי, הרב חודקו, במזכיר הרבי שמונה. אומר לו, תן לי את הרבי עכשיו. אומר לו, חביבי, זה לא עובד ככה, אתה רוצה שלח מכתב. אומר לו, אין לי זמן למכתב. הרבי שלח אותי שהרבי יענה לי. טוב, חכה פה שנייה לקו. אחרי 3-4 דקות, הרב חודקו מרים את הטלפון, אומר, תגיד לה בהאי לישנה, תגיד לה שיש יהודי אחד בניו יורק שאוהב אותה, ומבקש מן הדוכן ראשון של בקשה שהיא לא תתחתן עם הגוי. אומר לו, מה? אומר לו, כן, תגיד לה שיש יהודי אחד בניו יורק שאוהב אותה, ומבקש ממנה שהיא לא תתחתן עם הגוי. והרב חודקו, אבל מי זה היהודי הזה? ואז הוא שומע הכל, תגיד לה שזה מנדל שניאורסון, ומנתק. ויש רק אדם אחד בעולם שקורא לעצמו מנדל שניאורסון, בלי שורה של תארים לפני. טוב, הרב שוורט, זה לא... רואים, איש פשוט. לא פשוט. עובר שבוע, יהודית מגיעה למשרד, מנסה לספר על ימי הלב, וסבתא שלך, וההורים שלך, וגם הילדים שלך, הם יהודים, איך? מה? זה לא... אומרת לו, כבוד הרב, חצי שעה, ביבלתי עליך. נתתי את הכבוד להורים שלי, נתתי כבוד לך, די כבר עם כל הפופוליזם הזול הזה, אני הולכת, אני מראה לך תמונה, סגור! אבל חכי שנייה, חכי שנייה, רץ למשרד, מביא לה תמונה עיתון מקופל, תמונה של הרבי, יש לה שחור לבן. יהודית רואה את התמונה ו... מתעלפת. ולא מתעוררת. פינוי. אמבולנס, מאשפזים אותה. ההורים יושבים קוראים תהילים, ליד המיטה שלה, השמרת חיי, לא יודע מה הם קוראים, מהצד השני. ואחרי 3 מילים מתעוררת, המילים הראשונות שלה, איפה הרב שוורץ? מפה, דחוף לפה! מזיקים אותו, כן? כן? ויבעלו להביא אותו דחוף, כן? מה קרה? אומר לו, מי זה? מה אתה מחשש? מי זה? מי זה? מי זה? מה זה? מה אתה רוצה? מה קרה? מי זה בתמונה הזאת? מה? התמונה של הרב הזה עם השחור לבן, הזקן, מי זה? מה את רוצה? אבל תקשיב, מאז שיצאתי מהבית שלך, היהודי הזה בתמונה, מגיע אליי כל לילה, גם כשאני ישנה בצהריים, אני רק עוצמת עיניים, מגיע אליי עם טלית על הראש, והוא בוכה, בוכה, את יהודייה קדושה, את יהודייה קדושה. יש יהודי אחד בניו יורק שאוהב אותך, אני אוהב אותך, אל תתחתני איתו! אל תתחתני איתו! אבל זה הרבי מלובביץ'. פיתורו של עניין, היא לא התחתנה שלא תחיה, היא התחתנה עם חבדניק, היום הם לא ראש כולל בבני ברק, היום בטח שלוחים, all over the world, מה שנקרא. ואז הסיפור הזה מה המוסר הפקר, שהרבי הוא תותח, זה פשט. אבל זה לא רצינות, בעיניי זה לא מועיפת. בעיניי זה סיפור אמיתי. כי פשוט, אין פה איזשהו ניסיון. כי כל כך אכפת לרבי ממישהי, שהולכת להזיק לעצמה, להתחתן עם גוי, להזיק לנשמה שלה. והוא בוכה על זה בלילות, הוא לא מכיר אותה, הוא לא ראה אותה. והוא בוכה על זה בלילות. הוא בוכה על זה בלילות. אז מה הפלא שמתרגשת? יש יהודי אחד בניו יורק שאוהב אותך. יש יהודי אחד בניו יורק שאוהב אותך. ואז היא מאמינה. וזה התיקון השלם. אומר הרב עמיטל, אני חולק על הרב קוק שאומר שרק באהבת חינם. זה לא אהבת חינם, יהודי זה חינם.
רק אם הוא יהודי, זה לא דבר חינם, דבר יקר מאוד. לאהוב את הזולת רק מצד זה שהוא יהודי, זה לא חינם. דבר גדול מאוד. מי שאתה באמת אוהב אותו, אז אם קורא לו משהו לא טוב, זה גם כואב לך. זה כאב שלך. כמו שאם אתה שמח, שמחתכם היא שמחתנו, לא נשמח גם, אבל זה השמחה שלי גם. שנזכה בעזרת השם לרצות ולזכות לאהוב באמת, ומתוך כך, נזכה לבניין השלם, עולם בקניין, יש לנו הבניין, עשיבי ואימבי, ברור הדראי לעולם, אמן ואמן.